ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, בפרשיות האחרונות דיברנו על קדושת ארץ ישראל, על טובה, על מעלתה, על ברכתה הגדולה. אנחנו בפרשה הקרובה, בעזר השם יתברך, פרשת ראה, נדבר על, על המקום אשר יבחר השם, המקום אשר בחר השם לשכן שמו שם. זה כמובן ירושלים. זה פרשה שעוסקת בעיקר במעלתה של ירושלים, במצוות שקשורות בירושלים. יש גם בפרשה הרבה פעמים מוזכרת המילה שמחה, אני חושב יותר מכל פרשה אחרת בתורה, וזה מובן מאוד, כי כל מצוות עלייה לרגל כרוכה בשמחה, והדגשנו את זה כמה פעמים, צריך לזכור שירושלים נבנית משמחה. כל המשמח חתן וקלה כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים, זה פה. גם יש עוד אחד הסימנים המעניינים, שמלבד מלבד הזכרת המילה שמחה בספר דברים, בהקשר לעלייה לרגל, מוזכרת שמחה בשמח את, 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 את ביתו. כשאדם צריך לשמח את אשתו, בשנה ראשונה, אז גם שם מוזכרת המצווה של שמחה, וכנראה שמכאן חכמינו למדו שהשמחה הזאת של חתן וכלה היא השמחה שבונה את ירושלים. יש עוד הלכה בפרשה, שיש אומרים שלא הייתה אף פעם, וניתנה רק בשביל לדרוש וקבל שכר, וזה מצוות עיר הנידחת, בגמרא מחלוקת היה, לא היה. אבל אחד הדברים שכתוב שמה, דבר, אני זוכר כשלמדתי אותו, היה בשבילי חידוש גדול ולימוד גדול, על הפסוק שכתוב, ולא ידבק בידך מיוע מן החרם, למען ישוב השם מחרון אפו, ונתן לך רחמים וריחמך, וירבך כאשר נשבע לאבותיך, אומר האורח חיים הקדוש, מה זה ונתן לך רחמים וריחמך? אומר, מטבע הדברים, שכאשר אדם משמיד את עיר הנידחת, עיר שלמה, אז זה מוליד בקרבו אכזריות. כמו שאנחנו רואים, הוא אומר, האנשים ההורגים במצוות מלך מרוקו, הוא הרי חי במרוקו, אומר, סיפרו לו שיש להם הנאה גדולה בשעה שהם הורגים בן אדם. אנחנו לא מסוגלים להבין את זה בכלל. זה לא נכנס בכלל בראש. זה נשמע כזה מוזר, הזוי, משונה. אבל יש כאלה שזה התענוג שלהם. אין להם הנאה יותר גדולה מזה. אנחנו יכולים להבין קצת את השכנים שלנו, שאנחנו לפעמים רואים אותם רוצחים אחד את השני בלי חשבון. אתה לא מבין מה השיגעון הזה. הייתי נוסעת היום בכביש 60, להעביר שיעור באיזה מקום. תאונה ועוד תאונה ועוד תאונה. על חייו לא חס, איך יחוס על חיי אחרים? אתה רואה את זה גם בסביבה, אתה רואה מה קורה בלבנון, אתה רואה מה קורה בסוריה, בלוב, באלג'יר, באיראן, בעיראק, כל היום שפיכו דמים. אבל לפי אור החיים הזה אתה מבין, יש כאלה שזה, זה הנאה שלהם. מבטיחה התורה ואומרת, בכלל לא תיוולד אכזריות. בכלל לא תיוולד אכזריות. אתן לך רחמים. ולימד עוד כלל גדול, שמי שמתנהג ברחמנות וריחמך, משמיים מתנהגים איתו ברחמנות. ומי שמתנהג באכזריות, חש שלום, אנחנו רואים מה קורה למי שמתנהג באכזריות. מן השמיים נוהגים איתו במידה שהאדם מודד, מה מודדים לו? והתורה אומרת, נתן לך רחמים וריחמך. ויש לזה סיפור בגמרא בירושלמי. כתוב על הגבעונים שדוד המלך ריחקם מעם ישראל. הגבעונים אלה שהתחפשו ובאו בימי יהושע. שהגמרא אומרת, למה ריחקם? על שם ועיר האב בארץ 3 שנים, שנה אחר שנה. בדק דוד למה יש 3 שנים בצורת. לא מצא, אמר האבון הזה לא קיים, האבון ההוא לא קיים, אז למה? הלך שאל בהורים ותומים, אמרו לו, אל שאול ולבית אדמים. מה?
שהם, ששאול גרם להמית שבע אנשים מהגבעונים, שני חוטבי מים, שני חוטבי עצים, שני שואבי מים, חזן וסופר ושמש. הלך דוד לגבעונים ולפייס אותם, למה אתם רוצים? אמרו לו, תביא לנו שבע אנשים מבני שאול, נהרוג אותם. אמר להם, מה זה הנאה יש לכם להרוג אנשים? תן לך כסף, תן לכם זהב. אומר, לא, אנחנו רוצים להרוג. כך אומרים הגבעונים, רוצים להרוג. הלך, לקח אחד ואחד מהם. כמה משתדל דוד המלך, לפייס אותם, כן? אמר לו, איזה הנאה יש לך להרוג אנשים? מה הנאה יש לך? הרי הוא לא הרג אותם את שאול בעצמו. בגלל שהוא הרג את נוב עיר הכהנים, אז הם היו חוטבי עצים ושואבי מים שלהם, והתדלדלו ומתו שבעה גבעונים. אותו דבר, כל אחד ואחד מהם אומר, לא, אנחנו לא רוצים, לא כסף, לא רוצים להרוג את בני שאול. באותה שעה אמר דוד, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל. את השאר אדם צריך להתאמץ מעצמו, אבל זה בטבע שלו, רחמנים ובוישנים וגומלי חסדים. רחמים, מאיפה למדו? מהפרשה של השבוע. נתן לך רחמים וריחמך, מה שהזכרנו עכשיו. ביישנים, כתוב, בעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תכתאו, וכל מי שאין לו בושת פנים, דבר בריא שלא עמדו אבותיו על הר סיני. וגומלי חסדים, שנאמר, ושמר השם לך, אלוהיך לך, את הברית ואת החסד. מה פירוש החסד? שהקדוש ברוך הוא נתן בעם ישראל מידת חסד, שאנשים יהיו גומלי חסדים. ודיברנו פעם על המתנת חיים שיש היום בישראל, שזה כל פעם מפליא אותנו במיוחד, שאנשים תורמים, כליה, זה לא, זה דוגמה, זה סימן, אין דבר כזה בעולם, בהיקף כמו שיש בישראל, אין דבר כזה. והכי הרבה יש ביצהר. וזה ממש גומלי חסדים, שזה פשוט, כתב, קראנו את זה בפרשה הקודמת, ושמר השם אלוהיך לך את הברית ואת החסד שנשבע לאבותיך. אף עזרה ריחה כאן, אומרת הגמרא, גם עזרה ריחק את הגבעונים, שנאמר וניתנים יושבים באופל, אף לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מרחה כאן, דכתיב והעובד העיר יעבדהו. שהם לא מבני ישראל אמה. אי אפשר, עם ישראל ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, וכאשר חלילה אנשים האלה נוהגים הפך מידת החסד והצדקה, אז הם לא מרחיקים אותם, נכון, קיבלו אותם, אבל ברמאות או בשקר, אבל הם לא מתערבבים איתם, אלה נקראים הנתינים. על מה שקראנו עכשיו, שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את מידת החסד, זה דבר מעניין. מה זה החסד הזה שמדובר? אנחנו אומרים את זה כל פעם בתפילה, גומל חסדים טובים, זוכר חסדי אבות. מה זה זוכר חסדי אבות? יש בזה שני הפירושים, או חסדים שעשו אבות, או החסדים שהשם עשה לאבות. אז על הביטוי שומר הברית והחסד, זה דבר מאוד מעניין, מי שבודק, מחפש בתורה, מוצא שהמקום, הביטוי הזה מופיע במקומות נדירים, והמקומות האלה הם מאוד משמעותיים. אחד, קראנו בפרשת עקב, אחד בסוף ויתחנן, שכתוב, אלא נאמר, שומר הברית והחסד, לא אהבה ולא שומר מצוותיו, ושמר השם אלוהיך לך את הברית ואת החסד, זה כתוב עוד פעמיים, פעם אחת במלאכים, פעם אחת בדברי הימים, על אותו אירוע, בשעה ששלמה המלך חונך את בית המקדש, ומקים אותו, ושורה שכינה בבית המקדש, וכולם, הבית, אפשר להיכנס לבית, בית המקדש, מרוב ה... שכינה ששורה בתוכו. עכשיו כתוב, ויאמר השם אלוהי ישראל, אין כמוך אלוהים בשמיים ובארץ, שומר הברית והחסד לעבדיך, ההולכים לפניך בכל ליבם. ואתה, ריבונו של עולם, הבטחת לנו, הבטחת שתשרה שכינה בישראל, הבטחת לאברהם אבינו בברית המילה, אז זה גם ברית וגם חסד. למה זה חסד? כי להבטיח לעם ישראל דבר שתשרה עליו, זה לא נתפס בכלל.
זה הרי מעל ומעבר לכל המעשים הטובים שאדם יכול לעשות. מה אדם יכול לעשות שמצדיק השראת שכינה? זה בלתי נתפס. מה מצדיק? שהקדוש ברוך הוא יעזוב כל דרי מעלה וישב בבניין שגודלו 20 קרשים לצד דרום, 20 קרשים לצד צפון, 40, מה איזה הגיון יש בזה? וזה חסד, זה הברית וזה החסד שהקדוש ברוך הוא מקשיב לנו בכלל. מי אתה שיקשיב לך? מה אדם כתדעהו? אנוש כתחשבהו. מה, איזה ערך יש לבן אדם? שאתה אומר, אפר היה, אפר יהיה, מה, חי 70 שנה, הקדוש ברוך הוא חי נצח, מה, איזה קשר יכול להיות בכלל? והקדוש ברוך הוא ברוב חסדו וטובו, אומר, אני אבוא ואשכון אצלכם. אני אשמע את תפילות שלכם. זה חסד עצום, אם אדם מתבונן, זה חסד עצום. ולכן אמר שלמה המלך, השמיים ושמי השמיים לכל כלוך, אף כי הבית הזה, ואתה בא לשכון בתוכנו. זה הוכחה שהקדוש ברוך הוא שומר הברית והחסד. זה נאמר בשעה שנבנה הבית הראשון. אבל אחרי שהיה חורבן הבית הראשון, ולא נבנה הבית השני, אז דניאל מתפלל ואומר, והתפללה להשם אלוהי והתוודה ואומרה, אנא אדוני, האל הגדול והנורא, שומר הברית והחסד לאוהבה ולשומר מצוותיו, ממש אותו ביטוי שכמו שכתוב בסוף בית חנן. למה הוא מתפלל ואומר את אותו ביטוי בדיוק? כי הוא מתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא יבנה את ירושלים וישכון בתוך ירושלים. כדי לשכון בתוך ירושלים צריכים את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם, להיות לך לאלוקים ולזרעך אחריך, וחסד גדול שהקדוש ברוך הוא בחסדו ישכון איתנו. דניאל כידוע היה לפני אחשוורוש. לפני, התחילו רק את הבית השני והפסיקו אותו באמצע. אבל בזמן נחמיה, כשנחמיה מגיע בשנת 20 לדריווש השני, זאת אומרת, הבית השני הוא קם בזמן, בשנת 2 לדריווש. אבל הוא גם, הוא קם בפעם השנייה. הוא קם בהתחלה בימי כורש ונעצר, עד ימי דריווש השני. בשנת 2 לדריווש השני, שוב בונים אותו. בשנת 7 לדריווש השני מגיע עזרה לעזור לעם ישראל, כי הם לא מצליחים לבנות בית שעליו נאמר גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון. ועזרה עושה כמיטב יכולתו, וכנראה זה לא מספיק. ועד בשנת 20 לדריווש השני מגיע נחמיה. נחמיה גדל בבית הרתחשסת, באמת בבית דריווש. והוא יודע איך למלוך, יודע איך לשלוט, יודע איך לנהל. והוא מגיע לירושלים ובונה את ירושלים. אבל התיאור של הבניין הזה גם מוזכר הביטוי הזה. שם כתוב שנחמיה שומע שבא אליו אחד מפליטי ירושלים ומספר לו איך העיר חרבה ושעריה הוצתו באש. וחומותה, והחומה הרוסה, ואז הוא בוכה ואומר, אנא אדוני אלוהי השמיים, האל הגדול והנורא, שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומר מצוותיו. שוב, כשהוא מתפלל על ירושלים כמו דניאל, הוא מזכיר את הביטוי הזה, שומר הברית והחסד. ואחרי שהוא בונה את חומות ירושלים, ובאמת יש קידוש השם עצום, כל האויבים הכי רעים, סנבלת אחורני, טוביה העבד העמוני וגשם הערבי, שהם הכי היו מציקים, וגם בפנים, בתוך עם ישראל היו כאלה רפי רוח, ששיתפו פעולה עם האויבים. הוא מתגבר על כל המכשולים האלה ובונה את חומות ירושלים, וכל אויבינו נחלשים. כתוב שם, ואתה אלוהינו, האל הגדול, הגיבור והנורא, שומר הברית והחסד. אלו המקומות הבודדים, היחידים בכל התנ"ך כולו שמוזכר הביטוי הזה. והם תמיד נאמרו בהקשר הזה של בניין ירושלים, כדי להבין שבניין ירושלים ובניין בית המקדש בירושלים, הוא בא משני דברים, מהברית ומהחסד. אחרי אנחנו מזכירים את הביטוי הזה כל בוקר בתפילה.
לפני קורבנות, כן? וזכור לנו, זכור לנו בזכרון טוב לפניך ופקדונו בפקודת ישועה ורחמים ישמש מקדם, וזכור לנו השם אלוקנו את אבות הקדמונים, אברהם, יצחק וישראל עבדיך, את הברית ואת החסד השבועה שנשבעת לאברהם אבינו בהר המוריה. אנחנו מזכירים את זה בשני הזדמנויות. פעם אחת בתפילת שחרית לפני העקדה, ומזכירים את זה בראש השנה בזיכרונות. בלב תפילת מוסף מזכירים את התפילה הזאת. כי כל עניינה הוא בניין ירושלים ובניין הבית שבירושלים. אבל מאיפה היא מגיעה? זה מה שאומר הגמרת הגמרא בירושלמי. ממידת החסד שאנחנו נוהגים אחד בשני. שאנחנו נוהגים חסדים אחד עם השני, עוזרים אחד לשני, במילה טובה, בכסף, בעזרה, בכל מה שאדם יכול לעזור אחד לשני, זה החסד הזה, הוא מעורר את החסד העליון. כמו שראינו מקודם, תן לך רחמים, תריחמך. אתה נוהג ברחמנות, מרחמים עליך מן השמיים. אתה נוהג בחסדים, נוהגים איתך בחסדים מן השמיים. זה דבר חשוב. הערה קטנה, הגמרא אומרת שגם דניאל וגם נחמיה, שמזכירים את שם השם, אומרים האל, האל הגדול והנורא, ולא אומרים הגיבור. הסיבה היא, הגמרא אומרת, מכיוון שירושלים חרבה, ולא ניכרים גבורותיו של הקדוש ברוך הוא. אז יש חסרון בקידוש השם בעולם. אבל אחרי שנחמיה בונה את חומות ירושלים, אז הוא אומר, האל הגדול, הגיבור והנורא, כמו שאומר משה רבנו. זאת אומרת, דבר מבהיל, זה צריך לזכור את זה. כל פעם שאתה בונה אבן אחת בירושלים, כאילו כתבת שם השם. אדם גר בירושלים, בונה בית אחד, כאילו כתב את שם השם, וזה מתגלה בביטוי הזה, וזה מה שאנחנו מתפללים בחודש אלול, על עשה למען שמך, מבקשים ריבונו של עולם, שיש שמך הגדול מתקדש בעולם, איך הוא מתקדש בעולם? באמצעות בניין ירושלים. הזכרנו את החסד ואת הרחמים, אחת המצוות שקשורות לחסד ורחמים זה שנת שמיטה. שנת שמיטה יש שתי מצוות בסיסיות שכולם שקשורות לחסד ורחמים, שהקדוש ברוך הוא מחנך אותנו כעם שלם, עם שלם. עם שלם, חסד ורחמים. מה? מה עם שני המצוות? מצווה אחת, זה כמובן שאדם יש לו מפקיר את שדהו, כדי שכל אחד מהעניים יוכל לקחת, לא לקט שכחה ופאה, אלא ממש, תבוא, תאכל כמו בעל הבית. גם לך בעל הבית מותר, כמו אחד העניים. זה המצוות עשה מן התורה, מצווה חשובה, אנחנו ערב שנת שמיטה. אז גם אם יש לפעמים כל מיני פטנטים של אוצר בית דין ויתר מחירה ויבול נוכרי וכל מיני דברים כאלה, אבל צריך לזכור שעיקר המצווה היא נתן לך רחמים וריחמך, ושמר השם הלקוח עליך את הברית ואת החסד, לחנך אותך שתעשה חסדים, אל תתחכם. כתוב שהילל תיקן פרוסבול, למה? מכיוון שישנה מצווה שאומרת, שכתוב בפרשה, מקץ שבע שנים תעשה שמיטה, וזה דבר השמיטה, שמות כל בעל משה ידו אשר ישה ברעהו, לא יגוש את רעהו ואת אחיו, כי קרא שמיטה לאדוני. אומרת התורה, יש לך הלוואה, מגיע שנת שמיטה, חלס, מבטרים עליה. אם הלווה לא הצליח להחזיר את החוב, אל תערים עליו חוב, על חוב, על חוב, על חוב, על חוב, עד שתקבור אותו. לא, הגיע שמיטה ולא יכול לשלם, תוותר לו. כתוב שהילל הזקן רואה סוף ימי בית שני, שמתקיים בעם ישראל מה שכתוב בהמשך, כן? ישמר לך, פן יהיה עם דבר עם לבבך בליעל, למור קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וראה אחיך בעיניך באחיך אביון, ולא תיתן לו, וקרא עליך אל השם, והיה בך חטא, נתון תיתן לו, ולא ירא לבבך ותתחה לו, אל תרגיש, הפסדתי, כי בגלל הדבר הזה, ברכך אדוני אלוהיך, בכל מעשיך ובכל משלח ידיך,
זה מה שהזכרנו מקודם, אתה עושה חסד, יעשו לך חסד כפול ומכופל. נתן לך רחמים וריחמך. ככה תעשה, אבל בזמן הלל, אמרנו סוף בית שני, שנאת חינם, זה הדור הזה, הוא רואה שאנשים לא מלווים, ואין להם רחמנות אחד על השני, ואין להם חסד אחד על השני, אז הוא תיקן פרוסבול. מה זה הפרוסבול? שאדם אומר, זה לא חוב שאתה חייב לי. אני הלכתי כבר לבית הדין, אתה חייב לבית הדין. מסר את חובו לבית הדין. אז זה דרך לעקוף את מה שאמרה תורה. אבל הגמרא מביאה כמה וכמה חכמים שאמרו, אם היה לנו כוח, היינו מבטלים את הפרוסבול הזה. למה? זה מה, אתה עוקף את מה שהתורה אמרה. אני מצא את הפטנט. אבל זה לא פתנט, הפטנטים זה לא דבר טוב. למה? כי הפסדת את החסד. אז נכון, את המצווה קיימת, אבל את החסד, החסד, החסד הגדול, הפסדת אותו. וזה חסד שהתורה מחנכת עם שלם. עם שלם. לכן כותב רבי יוסף חיים בעלה בן איש חי, עושים את זה לא בתחילת שנת שמיטה, אלא בסוף שנת שמיטה, כן, בעוד שנה ו... שמי שיכול, ויש לו חוב, ולא יעשה בלי פרוסבול. למה אתה עושה פרוסבול? תוותר. אם אתה יכול, תוותר יותר טוב. תוותר יותר טוב. כדאי אפילו לקחת חוב במיוחד כדי שאחר כך תוכל לוותר. זאת הלכה חשובה, ששני ההלכות האלה, גם שמיטת כספים וגם שמיטת קרקעות, נועדו שתיתן ותקבל ברכה כפולה ומכופלת. אני מכיר אנשים, מכיר באופן אישי אנשים, שזכו לזה, זכו לעשות שנת שמיטה כדבעי, וזכו ממש לרווח כפול ומכופל. לא כולם זוכים לזה, יש כאלה שלא זוכים לזה, יש כאלה שבשנת שמיטה יש להם הפסדים, שזה יש כל מיני קרנות של תרומה, אבל יש כאלה שזוכים באמת, שאלה איך עושים את זה. איך אתה עושה? איך מקיים את המצווה? הלוואי נזכה לקיים את המצווה כדבעי ולקבל את הברכה כדבעי. מרן אבא עליו השלום לימד ואמר, כתוב בהלכה, ש30 יום קודם פסח לומדים הלכות הפסח, נכון? 30 יום קודם שבועות, לומדים הלכות שבועות. 30 יום קודם שמיטה, לומדים הלכות שמיטה. אז אנחנו עוד מעט כבר זה. ויש כמה וכמה הלכות חשובות שצריך להזכיר אותן מלכות שמיטה. זו ההלכה שאומרת, הגמרא אומרת שמוסיפין מחול על הקודש. כך אומרת הגמרא מסכת ראש השנה. תכתיב בחציר ובחריש ובקציר תשבות. רבי עקיבא אומר, אינו צריך לומר חריש וקציר של שביעית שהוא אסור. שהרי נאמר, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, אלא חריש של ערב שביעית הנכנס לשביעית. והגמרא, המשנה בשביעית אומרת, עד מתי חורשים בשדה אילן, הכוונה בשנת שישית, בשנה הזאת, ערב שביעית, בית שמאי אומרים, כל זמן שהוא יפה לפרי, כל זמן שהחרישה שלך מועילה לפירות של שנת שישית, מותר לך. אבל בזמן שכבר זה לא מועיל לפירות של השישית, אלא אתה חורש לצורך הפירות שיצמחו בשביעית, זה כבר אסור. ובית הלל אומרים עד העצרת, דהיינו עד שבועות, וקרובים דברי אלו להיות כדברי אלו. זאת אומרת, עד מתי זה טוב לפרי, איך עד עצרת, אז זה פחות או יותר. זאת אומרת, אם לפי דעת המשנה, ולפי מה שזה מהתורה, התורה אומרת בחצי, אחרי שבקציר תשבות, אז אסור לחרוש בשנה שישית משבועות. למה? כי זה חלק מהעבודה של השמיטה, כן? וכותב על זה הרמב״ם, וכך כתוב בגמרא. הגמרא אומרת שרבן גמליאל ובית דינו התירו את איסור, נמנו על שני פרקים הללו והתירום. מה פירוש? מה שאסרו חכמים לחרוש בשנה השישית, מכיוון שאנחנו עדיין בשמיטה דרבנן,
למה? מכיוון שאין קרוב יושבה עליה. קרובים מאוד, אבל עדיין לא. מכיוון שזה דרבנן ולא דאורייתא, אז רבן גמליאל ובית דינון נמנו על שני פרקים הללו, זאת אומרת, על הזמן הזה של איסור חרישה בשישית, ותראו אותו. וכך כותב הרמב״ם, דין זה רק בזמן שבית המקדש קיים, אבל בזמן שהמקדש קיים, ושבית אינה חלה מהתורה, למדרבנן, התירו את העבודות האלה עד ראש השנה. כן? אז תזכור את זה. למה? כי כנראה בשמיטה הבאה, כבר זה יהיה דאורייתא. אל תגידו, אנחנו כל השנים, בשנה שישית חרשנו, אז תדעו לכם, זה היו היה, בעזר השם יתברך, מה שיהיה, שכל כך אנחנו נתלהב מהשמיטה, שכמו שאנחנו היום בשבת משתדלים להכניס שבת מוקדם, אז גם שמיטה נקראת שבת הארץ, אנחנו עושים השתדלות. ככה מאמצע כבר, משבועות אנחנו כבר לא חורשים. יש גם לגבי נטיעה שאלה, האם מותר לנטוע בשנה השישית, זאת אומרת עכשיו, אלול, אב, מותר או אסור. אז כתוב במשנה מסכת שביעית, אין נוטעים ואין מבריחים ואין מרכיבים ערב שביעית פחות מ-30 יום לפני ראש השנה. ואם נטע או הבריח או הרכיב, יעקור, עד כדי כך, חמור. כן? רבי יהודה אומר, כל הרכבה שאינה קולטת 3 ימים, שוב אינה קולטת, רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, לשתי שבתות, כן? רבי יהודה, רבי יוסי, רבי שמעון, זה כולם תמידי רבי עקיבא, חולקים, כמה? והגמרא בראש השנה מסבירה, שיש פה, זה לא 33 ושבועיים, אלא 30 ימי תוספת שביעית, ועוד 30 יום מדעת הנקמה, או עוד שבועיים מדעת רבי יהודה, או 3 ימים מדעת רבי יהודה, או שבועיים מדעת רבי שמעון ורבי יוסי, וההלכה כמו רבי שמעון ורבי יוסי, זאת אומרת לפי זה, יוצא ש44 יום קודם, שנת שמיטה, אסור לנטוע, להבריך ולהרכיב. מה הטעם? מה הסיבה? יש אומרים שהסיבה היא משום תוספת שביעית. יש תוספות שאומר, ונראה אותו בהמשך, שזה בגלל מניעת שנות אורלה. כן? מכיוון ש30 יום אתה מונה את האורלה כבר בשנה הבאה, עד שזה ישריש ו... אז אם אתה תמנה אורלה, ובעוד 3 שנים אחר כך גידו, מה הפרי הזה? אורלה או לא אורלה? מתי יטעו אותו? עושים, בשביעית חטאו אותו? וואי וואי וואי, הבן אדם הזה נטע בשביעית. מכיוון שאם אתה נוטע אותו 30 יום קודם החג, קודם ראש השנה, אתה מחשיב אותו כאורלה לפי נטיעה, כאילו נטעו אותו בשנת שמיטה, לכן חכמים אמרו, אל תנטע 30 יום, כדי שלא יחשיבו אותו בבניין אורלה, כמו כאילו נטעו אותו בשנת שמיטה. שואל תוספות, במועד קטן, אומר, למה בחרישה אתה אומר מעצרת, ואילו בנטיעה אתה אומר 30 יום ועוד שבועיים, ועוד 3 ימים, ועוד עוד 30 יום. למה נטיעה פחות מחרישה? הרי לכאורה נטיעה זה יותר מלאכה מחרישה. חרישה זה הכשר המצווה, הכשר נטיעה. נטיעה זה נטיעה, נכון? ותירוץ אחד הוא אומר, מכיוון שהתורה אומרת, בחריש ובקציר תשבות. התורה לא אמרה נטיעה, או חרישה, או קצירה לגבי תוספת שביעית. לכן בחרישה שכתוב עליה בחריש ובקציר תשבות, החמירו משבועות בערך. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, דכל החורש בערב שביעית, כל המטרה שלו היא בשל השביעית. אבל כשאתה זורע או נוטע, המטרה שלך לא השביעית, המטרה שלך שנים אחר כך. בחרישה, זה לא, אתה לא חורש לצורך השנים הבאות, לצורך השנה הקרובה. אז כל חרישה בשישית מטרתה שביעית.
לכן אסרו משנת, משבועות. אבל נטיעה, אין איסור שיהיה עץ נטוע בשנת שמיטה. יש לך איסור לנטוע, אבל אתה לא נוטע בשביל שנת שמיטה, אתה נוטע בשביל שנים שאחר כך, לכן מותר, התירו זה הרבה יותר קרוב. תירות שלישי, הוא בירוש, אומר, שם ירושלמי, הוא מפרש טעמה, למה עד עצרת? עד כאן הוא יפה לפרי, מכאן ואילך מנבל פירותיו, העץ, כן. עכשיו הגמרא אומרת, ומה עם אילן סרק? עד עכשיו הוא מעבה הקורות, מכאן ואילך הוא מתיש הכוחות. אומר הסיבה, מכיוון שעד עד חג השבועות, החרישה מועילה לעצים של שנת שישית, אחר כך כבר זה מתיש כוחותם, לכן זה אסור. יש, כמו שאמרנו, מחלוקת ראשונים, למה אסור להוסיף, למה צריך להוסיף, למה אסור לנטוע ולזרוע, לנטוע ב-30 יום שקודם חג ראש השנה. דעת רשי, הוא אומר שזה דאורייתא, תוספת שבת. כמו שיש תוספת שבת, שאנחנו מוסיפים 40 דקות בירושלים, מקומות אחרים פחות, יש מצוות תוספת שבת, להוסיף מחודר הקודש. יש קדושה שהקדוש ברוך הוא קידש את השבת, ויש את הקדושה שאנחנו מקדשים את השבת. תוספת, אז כמו שיש לנו בשבת, תוספת מחודר הקודש, גם בכניסתה וגם ביציאתה, אותו דבר בשמיטה, יש תוספת. כך אומר רשי, ולכן, זה למדו את זה מבחרי שבקציר תשבוץ, תוספת שמיטה. ועל זה יש הקשו שאמרו, אם ככה, איך רבן גמליאל ובדינו התירו, אם זה דין דאורייתא, איך הם יכולים, איך הם נמנו על זה והתירו. זאת אומרת, זה דרבנן. אבל כמו שאמרנו, תוספות אמר שזה מדין אורלה. הטעם הוא לא מחרי שבקציר תשבוץ, אלא מדין אורלה. ויש לזה הרבה נפקמיות להלכה. למשל, האם מותר לזרוע? האם מותר לזרוע זרעים? או נגיד בימינו, האם מותר לנטוע נטיעה עם גוש? הרי בנטיעה עם גוש, אתה מחשב את שנות האורלה, לא מהרגע שאתה מעביר את העציץ ונוטע אותו באדמה, כי אם יש לך עציץ עם חור, אתה מחשב את השנות אורלה שלו, מהשעה שבמשתלה שמו כבר את הגרעין בתוך העציץ, כיוון שכשאם יש לו חור למטה, הוא כאילו מחובר לאדמה. ואם דאגת להעביר אותו בצורה נכונה, אתה לוקח את השתיל הזה, ואתה שם אותו באדמה, אתה מחשב 3 שנים מהמשתלה, ולא מהמעבר שאתה מעביר את העציץ לתוך האדמה. אז זה נקודה אחת. אם אתה אומר שזה רק מחמת אורלה, אז יש לך לכאורה יותר, ואם אתה אומר שזה מחמת אורלה, אז בעצס רק צריך להיות מותר, כי בעצס רק אין לך אורלה. ואם מחמת אורלה, אז רעים גם מותר, וכך פוסק החזון איש. והרב, עליו השלום, היה לו שיטה, שהוא היה אומר, אנחנו בהלכות שמיטה פוסקים כמו הרמב״ם, וברמב״ם משמע שכל אילן אסור. לא כמו התוספות. החזון איש הקל בזה. למה החזון איש הקל? החזון איש בשנים שהוא עליו ושלום היה פה בארץ ישראל, הוא נקט להלכה שהיתר המכירה לא תופס. מכל מיני סיבות. אז באו עליו החקלאים, אמרו לו, רבנו, מה נעשה אם אתה אומר היתר המכירה לא תופס? אז איך נסתדר? ואז הוא חיפש, עמל, יגע, ממש, עשה כל תצדקה שאפשר, כדי לחפש כל כולה אפשרית. כדי שהחקלאים יוכלו להתקיים פה בארץ ישראל בשנת שמיטה. צריכים לזכור, אנחנו 1,800 שנה, 1,880 שנה נגיד את הקמת המדינה, עוד לפני קום המדינה. לא רק שלא התעסקנו בשמיטה. הגמרא אומרת, שבזמן שהיה, בזמן שחי יהודים בארץ ישראל, בתקופת שלטון הרומאים, המציאות הייתה מציאות כל כך קשה,
שלפעמים היו עובדים גם בשמיטה. למה היו עובדים בשמיטה? כי לא הייתה להם ברירה. לא הייתה להם ברירה. הרומאים היו לוקחים מיסים, 80% מס, מציאות בלתי אפשרית לחלוטין. מצב שזה בכלל לא היה אפשרי. ולכן כתוב בגמרא שהיו כאלה שאמרו, משום חיי נפש מותר, היה מותר לעבוד גם בשמיטה. להלכה זה היה רק בתקופתם, לא תמיד. אבל לכן, בא אחר מישהו ואמר, אין ברירה, אז נחפש כולה כזאת, נחפש כולה אחרת. בהלכה הזאת, הוא אומר, אנחנו לא פוסקים כמו הרמב״ם, שאומר שזה אלא כמו תוספות, ולכן אנחנו נתיר לאנשים בעצי סרק, לטוע עד עד ראש השנה, ובזריעות גם כן, ובכל מקום שאין בעיה של אורלה, אנחנו נתיר לזרוע עד ראש השנה, לטוע, לזרוע, כל פעם, כל דבר לפי עניינו. וצריך לדעת את זה, כי אם אתם תראו מי שפוסק ככה, תדעו שהמקור שלו, זה החזון איש, שהמקור שלו זה בדעת תוספות. אז זה הלכה שרצינו להזכיר אותה, כן? זה שהרב כתב שאנחנו פוסקים בארץ ישראל בנושא של שמיטה כמו דעת הרמב״ם, המקור שלו זה מה שכתוב בספר ארץ החיים, קרא לכם את לשונו. ידוע שבארץ ישראל נהגו על פי חיבור הרמב״ם דכל המערב וארץ, מה זה המערב? המערב זה מרוקו, טוניס, אלג'יר וכו', מצרים כמובן. וכל המערב ארץ הצבי, ארץ ישראל, נוהגים על פיו. וכן כתב מרן ז"ל בתשובות אבקת רוחל, הרמב״ם ז"ל גדול הפוסקים, וכל קהילות ארץ ישראל והרביסטן והמערב נוהגים על פיו וקיבלו עליהם לרבן. כך הוא כותב. וגם הוא כותב במקום אחר בשוב ושוט ארץ החיים, בספר ארץ החיים, ואיך עדיין בירור בדעת מרן, איך הכרעתו להלכה, אז הזדין בארץ ישראל אחר דעת הרמב״ם זל. לכן הרב עליו השלום בכל הלכות שמיטה, היה פוסק כמו דעת הרמב״ם, והוא כתב באיזה מקום בספר שלו, הזכרנו את זה בשיעור הקודם, הוא אומר שכשבאו אליו עם הרעיון של אוצר בדין, אז הוא אומר, אני אמרת להם לא, למה? הרמב״ם לא הזכיר את זה בהלכה, אז אין. ואז אמרו לו, רבנו, אז מה יהיה? מה נעשה? אז הוא כותב, זה אחד המקומות הבודדים שהרב כותב, חזרתי בי. אמרתי, למרות שדעתי לא ככה, כי אני פוסק כמו דעת הרמב״ם, אבל פה כדי לעזור ולהקל על יישוב ארץ ישראל, כדי שיוכלו לאכול בארץ ישראל, אמרתי להם שיעשו אוצר בדין. אבל באמת, מעיקר דעתו, לא היה כזאת. הרמב״ם כותב, שכל העילונות עשו. זאת אומרת, לא רק מצד אורלה, אלא מצד חשד, מצד תוספת שביעית, אז לכן הרב לא היה מקל בהלכות האלה. עוד סיבה שבגללה הרב כתב שאנחנו במיוחד בהלכות שמיטה הולכים כמו דעת הרמב״ם, שהרמב״ם בעצמו כותב, בשו"ת הרמב״ם, על המשנה שאומרת שלוש ארצות לשביעית, אז הוא אומר, שימו לב ללשון של הרמב״ם, ואתה כשהטבנו לעיין ולדקדק בכל הלכה והלכה בחיבורון הגדול, הוא כותב את זה על הלכות שמיטה, נתבאר לנו פירוש זאת המשנה ונתגלה טעמה כטעמי דרבנו הקדוש. זאת אומרת, הרמב״ם מעיד על עצמו, מעיד על עצמו, שבכל ההלכות האלה הוא דקדק, היטיב לעיין ולדקדק בכל הלכה והלכה. זאת אומרת, הוא כותב לך שההלכות האלה, הלכות שמיטה, למה הרמב״ם כותב את זה, ולמה בית הרמב״ם עשה באופן הזה, שהטיב לעיין ולדקדק בכל הלכה והלכה. מאוד פשוט. כי הרמב״ם חי בארץ ישראל בסוף, באחרית ימיו. ובתקופת הרמב״ם בארץ ישראל, מי ידע הלכות שמיטה? מי ידע הלכות שמיטה? זה דבר נדיר, מי ידע הלכות שמיטה? מספרים על הרב קוק, שכשהגיע אליו האדמור מגור, מחוץ לארץ. אז לביקור, אז הוא עשה לו הפתעה. מה הייתה ההפתעה?
הביא לו אשכול הענבים תבל, אמר לו, הנה זה תבל, תעשר אותו. אומר, בחיים לא הסרתי ענבים, אומר האדמור מגור. איך מעשרים ענבים? הלכה מסובכת, איך מעשרים ענבים? בטח, 1800 שנה הוא לא יסר ענבים, איך הוא ידע לעשר ענבים? אומר לו, רב קוק, חכם עיניו בראשו. ידע שהוא התלהב, אמר לו, יש לך הזדמנות פעם ראשונה בחיים לעשר ענבים. הנה, תעשר. תעשר ענבים. האמת היא שגם היו מביאים ענבים לחוץ לארץ, אבל מי הביא ענבים לחוץ לארץ? זה לא כמו היום שלך מטוסים. אז היו הולכים להביא ענבים לחוץ לארץ, זה אוניות, תקח את הענבים, יגיעו צימוגים. זה דבר לא מצוי. אמרו לו, הנה, פעם ראשונה. פעם ראשונה בהיסטוריה יש לאנשים זכות לקיים מצוות שמיטה. והרמב״ם היה פה, היה פה בארץ ישראל. הוא אמר, שמיטה, בוא נראה איך אנחנו מקיימים את המצווה הזאת כתקנה. לכן הוא עיין בנושא הזה בכל מה שאפשר. יש עוד הרבה הלכות בהלכות שמיטה. אי אפשר לעבור על כולם ב-30 יום שקודם שמיטה, אבל אני מביא לכם כמה הלכות מהספר של הרב, יש לו ספר, הרב כתב, הרב אהב הלכות שמיטה. אהב, היה לומד אותם וחוזר עליהם וכותב ומדקדק. כותב, יש לרב שאלה מעניינת, שהיא יסוד הלכות שמיטה. האם שמיטה זה חובת הקרקע או חובת האדם? מה פירוש? יש פסוק אומר, שש שנים תזרע שדך, ואספת את תבואתה, והשביעית תשמטנה ונטשתה. משמע זה חובה עליך. אתה, כן, מה שקוראים חובת גברה, זו חובה על הבן אדם. המצווה עליך, שאתה לא תעבוד בשנת שמיטה. אבל בפרשת בהר כתוב, ושבתה הארץ שבת להשם. ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ. במקום אחר כתוב, שנת שבתון יהיה לה. זאת אומרת, זה לא רק חובה עליך, זה חובה על הארץ שתהיה בשמיטה. אתה צריך לדאוג שהארץ ישמוט. למה נפקא מינה? אם אדם רוצה להזכיר בית שלו למישהו שלא שומר שמיטה, או לגוי או ליהודי, אם אתה אומר שזה חובה עליך, אז זה בעיה שלו. אם הוא עובד באדמה. אבל אם התורה אומרת שחובה עליך לדאוג שהשדה לא תעבוד, אז אתה לא יכול להזכיר את הגינה שלך למי שלא מקיים במצוות שמיטה, זה חובה עליך. דוגמה לדבר, זה מצוות שביטת פרתו של אדם בשבת. נכון? התורה אומרת למען ינוח שורך וחמורך. וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך וחמורך. על מי החובה? האם זו חובה עליי שהוא ינוח? שאני לא אעביד אותו, אבל אם גוי לוקח, אם אני מזכיר את הפרה לגוי והגוי מעביד אותה, זה מותר? או שמה, לא, זה אסור לי שהוא יעביד את הבהמה, כיוון שהתורה רוצה שהבהמה תנוח, אז אם אתה מזכיר אותה לגוי והיא עובדת, אז מה עשית? הרי זה אסור, ובאמת ההלכה אומרת, כתוב, שלא מוכרים לגוי בעלי חיים. זאת אומרת, למה לא מוכרים? כי מחירה, מחירה דומה לסחירות, אם אתה מוכר לו, אז גם כן אתה עלול להזכיר לו, ואם אתה מזכיר לו את הבהמה שלך בשבת, והוא עובד בה בשבת, אז אתה עובר על זה שלמען ינוח שורך וחמורך כמוך. זאת אומרת, החובה עליך למנוע שהבהמה לא תעבוד בשבת. מה שקוראים חפצה, ככה בעולם הישיבות אומרים, גברה, חפצה. אז זאת אומרת, האיסור שהבהמה תעבוד בשבת, לכן אתה צריך לעשות כל השתדלות, שהיא לא תעבוד בשבת. טוב, אנחנו לא לומדים עכשיו לחוד שבת, לומדים לחוד שמיטה. אבל מפרה, מפרות, מסוס וחמור, אנחנו לומדים לגבי שמיטה. אם אתה אומר שזו חובה עליך, שהאדמה, שנת שבתון יהיה לארץ, שהאדמה לא תעבוד בשנת שמיטה, אז חובה עליך להשתדל שאף אחד לא יעבוד בה. וממילא אתה לא יכול להזכיר את האדמה למישהו אחר.
וכך כותב המנחת חינוך, והנה שדה דאדם מצווה על שביתת שדהו בשמיתה, בשביעית. וכך גם כותב רש"י, אדם מצווה על שביתת שדהו, שכתוב שנת שבתון יהיה בארץ, זאת אומרת החיוב הוא חל על הארץ. אבל יש דעות אחרות, יש דעת תוספות אומרת, שהוא חולק, הוא אומר שאם אדם מזכיר אותה, אז אם אדם מזכיר אותה לישראל, אז הוא עובר על איסור. אבל אם הוא מזכיר אותה לגוי, אין בזה איסור דאורייתא, לא כמו בפרה, שבפרה אמרנו שיש בזה איסור, אלא בזה אין איסור. גם בזה, כמו שאמרנו לכם קודם, דעת הרב עליו השלום, הייתה כמו דעת הרמב״ם, והיה אומר שההלכה כמו דעת הרמב״ם, כמו שהרמב״ם כותב בהלכותיו, שיש בשמיטה ויובל 22 מצוות, 9 מצוות תעשה, 13 מצוות לא תעשה, וזה פרטם, שתשבות הארץ בשביעית במלאכה, זאת אומרת, יש מצווה שהארץ תשבות ממלאכה, ושלא יעבוד עבודת הארץ בשנה הזו. זאת אומרת, זה גם איסור על האדמה שתעבוד, וגם איסור על האדם שהוא לא יעבוד באדמה. ויש לזה בעריכות, בהקדמה של שבת הארץ, הרב קוק כותב, יש לו הרי ספר שלם על שנת שמיטה, הוא גם מסר את נפשו. הוא מסר את נפשו על שנת שמיטה. תזכרו, הרב קוק חי כאן בארץ ישראל לפני 100 שנה בערך. 100 שנה, קצת לפני, קצת אחרי, חלק לפני מלחמת העולם הראשונה, חלק אחרי מלחמת העולם הראשונה. בתקופה שהיה מאוד מאוד קשה, אנחנו זוכים היום בארץ ישראל לראות את ברכת הארץ, לראות את השפע העצום של ארץ ישראל. אבל אלה הראשונים שהגיעו לארץ, עוד לא זכו לראות אותה. השפע של ארץ ישראל, תדעו לכם, זה כלל, הוא ניתן לפי מידת מספר היהודים שגרים בארץ. זה הברכה. כשיהודים לא גרים בארץ, שממה, שממו עליה אויביכם היושבים בה. עד היום אנחנו רואים את זה, איך הגויים פה בארץ ישראל, יש להם רק צרות. למה? כי הארץ לא מתאימה להם. ככל שיהודים יותר עולים לארץ ישראל, יותר ויותר מתגלה הברכה של הארץ. הזכרנו את זה פעם שעברה, לגבי מה שכתוב וקראנו בפרשה הקודמת, וגם את הצירה, ישלח השם אלוקיך הבם. אז מפרשים אומרים, זה כל מיני עוקצים כאלה. אז כל העוקצים האלה, אנחנו כולנו יודעים. 1800 שנה ישבו פה היתושים האלה, שמרו על ארץ ישראל שאף אחד לא התיישב בו. 1800 שנה. ומי לטורקים ניסו לגרש אותם את היתושים ולא עלה בידם. והבריטים ניסו לגרש אותם ולא עלה בידם. ורק הגיעו היהודים, ברוך השם, הצליחו לגרש מפה את הקדחת ואת המלאריה ואת היתושים. שזה מה שהתורה אומרת, שהקדוש ברוך הוא שולח את הצירה לגרש אותם. כן? אבל מתי זה קורה? ככל שיהודים יותר עולים לארץ. אז בתקופת הרב קוק, היו פה מעט יהודים. והארץ נותנת ברכה לפי מספר היהודים שבארץ. ממש ארץ הצבי. ארץ נותנת ברכה, ככל שיותר יותר יהודים לארץ, יותר האדמה נותנת פירותיה בעין יפה. זה פלא עצום, פלא עצום. יש פעם בספר הנבואה, מי שיסתכל פעם יראה, שתבואת הארץ בשנות ה-60 הייתה הרבה פחות מהיום. יגידו לך, טוב, זה טכנולוגיה, מאיפה באה הטכנולוגיה? מי נתן לך דעת? למה את הטכנולוגיה שאתה מדבר, הערבים לא יודעים? איך הם לא יודעים? למה הם לא יודעים? למה בעולם זה לא יודעים את הטכנולוגיה הזאת? למה אתה צריך להיות איזה שממציא את הטכנולוגיה הזאת? כדי שהוא נותן לך חוכמה. נותן לך חוכמה איך להצליח להוציא מהארץ את פירותיה בעין יפה. זה חיבור שבין עם ישראל לארץ ישראל. זה שנת שמיטה. אנחנו, מי שקשה לו עם שנת שמיטה, מי שאומר, אוף, שנת שמיטה, כמה קשה, זה כי אנחנו עדיין סוחבים בתוכנו קצת מטומאת הגלות. אנחנו צריכים לספור את הימים.
מתי סוף סוף תבוא שנה שמיטה? כמו שכתוב על השבת, ראשון בשבת, יש לנו עוד עוד שני בשבת, הנה יש לי פרי, אני אשמור אותו לשבת, נכון? כך כתוב בהלכה. מחד בשבת לשבתך. מתחילת השבת, אתה כבר מתחילה לשבת, הנה יש לי את הפרי הזה, יש לי את הבטיח הזה, נשמור אותו לשבת, יש לי את הפרסק הזה, נברך עליו שהחיינו בשבת. יש לך את המצווה שבאה ואומרת, אני אישה השתדלות גדולה, כל השבוע אתה מתאמץ לקראת שנת, לקראת השבת. אותו דבר, שנת שמיטה. גם שנת שמיטה אתה צריך כל הזמן לחכות. מתי נזכה לשנת שמיטה? כיוון שבשנת שמיטה יש הרבה מתנות רוחניות. תזכרו את זה, הרבה מתנות רוחניות. אלא מאי? שלגודל המתנות הרוחניות, גודל ההשתדלות שצריך לעשות. אז אם אתם רואים שנת שמיטה, אל תחפשו לו את הפתרון הקל. תלכו, תקנו יבול מעזה. זה הכי קל, הכי קל והכי גרוע. תחפשו את הפתרון הטוב, כמו שדיברנו פעם שעברה, אוצר בדין. זה הפתרון הטוב, תלכו עליו, הוא הכי טוב. תשתדלו עליו, הוא הדבר הכי חשוב והכי טוב. יש עוד הרבה הלכות שקשורות לשנת שמיטה. אנחנו מזכירים כעת את חלקם. אחד הדברים שכתוב שבשנת שמיטה לא אומרים תיקון רחל, אלא תיקון לאה. מה זאת אומרת? בכל המועד, אנחנו, כשיש ימים, כשיש שבתות, אתה לא אומר בכלל. ימים טובים, אתה לא אומר בכלל. אבל ימים שהם חצי-חצי, כן, כמו חול המועד, אומרים תיקון לאה, אבל לא אומרים תיקון רחל. תיקון רחל זה על הצער של הגלות, על הקושי של הגלות. תיקון לאה זה על התפילה לגאולה, פחות עוסק ב... בצער של הגלות ובחיסרון של הגלות. נכון, יש הבדל בין פסח לסוכות, טוב שהזכרת לנו. ושנת שמיטה, אנחנו רוצים כעת להזכיר, שנת שמיטה מעלתה כל כך גדולה, שאנחנו בכל השנה כולה כמו חול המועד. למה כמו חול המועד? כי יש לה בחינה רוחנית כל כך עליונה, שאנחנו במחמת מעלתה העליונה, אתה אומר, אני לא מרגיש חול המועד, אני מרגיש רגיל, לא מרגיש את... יכול להיות שלא מרגיש. אבל זה חלק מההשתדלות שלנו, להתאמץ, להתחבר לקדושת הארץ, להרגיש את שבת הארץ, להרגיש את השבת הזאת, כי שבת יש לה, חוץ ממה שאתה שובט ממלאכה, אומר ישעיהו הנביא, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד. יש מצוות שאתה מחויב לעשות אותן בכל שבת, כדי שאתה תוכל להרגיש את קדושת השבת. אם אדם לא עושה את ההשתדלות שלו, בעיניו שבת היא כמו חול, הוא לא מרגיש בכלל את ההשתדלות. באה התורה ואומרת לך, תעשה את ההשתדלות שלך, כדי שאתה תוכל להרגיש, אז תתענג על השם, והרכבתי לך במותי ארץ, והאכלתי לך נחת את הכל אביך כפי השם דיבר. אם אתה תפתח פתח כפתחו של מחת, כדי לעשות השתדלות להרגיש את קדושת השבת, אז אני יתאים אותך את כל מעדני גן עדן של השבת. עשה את ההשתדלות. זה אחת הסיבות, אנחנו בשבת אומרים, השמיים מספרים כבוד אל ומעשה אדם ורגל. המזמורים שומרים אותם בשבת, אז אומר הזוהר, למה אומרים אותם בשבת? המזמורים האלה, מכיוון שאלה אורנו צדיקים בהשם, לדוד וברוכו מפני, בשנתו תאמור לפני אבי מלך, עברך את השם בכל עת, תמיד תהיותו בפי, כל המזמורים שכולם, שבח גדול הקדוש ברוך הוא. אתה אומר אותם, כיוון שבשבת, יש לך את הזכות להרגיש את השמיים מספרים כבוד אל. כל השבוע כולו זה גם, אבל פחות אתה מרגיש את הקדושה העליונה הזאת. בשבת אתה מרגיש תורת השם תמימה משיבת נפש, עדות השם נאמנה מחכימת פתי. וכל השבוע כולו אתה פחות מרגיש את זה, זה עמל תורה והגיעת התורה וכו'.
אז אם אדם במשך השבת עושה את ההשתדלות, אומר את המזמורים האלה, מדקדק בהם, לא להפסיד אפילו אות אחת כמו שכתוב בבן איש חי, מתאמץ בדבר הזה, אז תתענג על השם. והרכבתיך במותי ארץ, והחלתיך, אז אתה מקבל את כל השפע הגדול משמיים. אבל אם אדם עושה את ההשתדלות שלו מלמטה, לא יכול להרגיש את השפע העליון מלמעלה. כי אנחנו בשבת, מקדשים את השבת, עושים את הפעולה כמו בשבת, ככה גם בשמיטה. יש השתדלויות שאנחנו צריכים, וקראת לשבת, הכוונה לשמיטה, עונג. מה המלאכות? מה ההשתדלות? אז קודם כל ההלכות האלה שאנחנו, כמו שאומרים, לצערנו עכשיו עוקפים אותם. גם את הפרוסבול אנחנו עוקפים אותו. את שמיטת כספים, וגם שמיטת קרקות אנחנו עוקפים אותה. אז אם אנחנו לא, אם אנחנו עוקפים אותה, איך נרגיש אותה? מגיע שנת שמיטה, לא מרגיש כלום. וכל אותו דבר, גם אתה, חלילה ביותר, יבוא שבת, תישאר עם בגדי חול, ותקרא ספרים ועיתונים. לא תעשה קידוש, לא תרגיש את קדושת השבת, למרות שהיא קיימת. כי אדם צריך השתדלות מבחינתו. אנחנו בדור הזה, לצערנו, לא עושים את ההשתדלות. וצריכים הרבה מאמץ לעשות את ההשתדלות הזאת, איך אנחנו עושים כל תצדקה וכל אפשרות, כן אנחנו לאהוב. ואחד הדברים זה מה שהרב עליו השלום היה מעודד מאוד, לאכול את פירותיה הקדושים של ארץ ישראל. הרב כל ששת שנות המעשה היה משתדל לאכול פירות ארץ ישראל. מאוד משתדל. ידועים הסיפורים על הרב עליו השלום. אבל בשנת שמיטה זה היה מלאכה מיוחדת. למה? כי הפסוק אומר, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. מה פירוש? הפירות, שבת הארץ, הפירות של שביתת הארץ לכם לאוכלה. אז יש כאלה שאמרו שזה ממש מצוות עשה, לאכול את פירות ארץ ישראל. ומכיוון שהרב ככה חשב, יש לו הרבה הלכות שהזכרנו את זה בשיעור הקודם, ואני חוזר ומזכיר את זה גם עכשיו, שהיה אומר, אל תחמירו כל מיני חומרות סביב אכילת פירות שמיטה. יש כאלה שהיו עושים פח מיוחד, לא לזרוק אותם, למה? הוא אומר, אתה עושה פח מיוחד בבית, ואתה לא זרוק אותם עד שירכיבו, אז הבית, השם ירחם, יש ריח לא טוב, יש זבובים, ואדם אומר, עזוב אותי, אני אקח פירות מעזה. אומר הרב, למה? אין מצווה כזאת. המצווה היא שאדם יאכל בשנת שמיטה כמו שהוא אוכל בשאר השנים האחרות. מי שסיפרתי לכם פעם, שאלתי אותו לגבי השימוש בצבא, אז הוא אמר לי, בצבא השתמשו בפירות שמיטה כמו בשאר שנים. שבצבא כל אחד יודע שכשמביאים אוכל לשולחנות למחלה, לא מחזירים אותו למטבח. למה? חוששים מחלות. אז ממילא, הרבה אוכל נזרק. עושים את זה למה? לשמור על ביטחון החיילים, על הבטיחות שלהם, על הבריאות שלהם. שאלתי אותו, אז מה יעשו בשנת שמיטה? אם אתה מביא להם פירות של קדושת פירות שביעית, אומר, אותו דבר כמו כל שנה. וזה היה חידוש עצום. אני זוכר שבשיעור הקודם אמרתי את זה, באו אליי, התקשרו אליי רבנים צבי, אמרו לי, כן, אתה בטוח שרב? אמרתי, בטוח שרב אמר. אני שמעתי את זה באוזני. שמעתי את זה באוזניי, שמעתי את זה אומר אותו לרבנים צבאיים, ככה וככה תעשו. למה? מכיוון שאתה מתנהג עם פירות שמיטה, כמו שאתה מתנהג בכל ששת שנות שנים רגילות. אז גם בשנת שמיטה, אתה מתנהג עם הפירות האלה באותו אופן, באותה צורה. ואל תחפש חומרות, שבסופו של דבר החומרות האלה הביא לך קולות אחרות. אתה תגיד, אני לא יכול לאכול פירות ארץ ישראל. עכשיו אני אומר לכם את זה, ישבתי, יש אוצר בדין שאני יושב בו, של הרב אריאל והמכון התורה והארץ, והם מספרים לי שהם בשמיטה הקודמת ארגנו אוצר בדין, והכינו חקלאים שהכינו פירות, והכינו יין, ואנשים לא קנו. העדיף לקנות יין מחוץ לארץ, מאשר לקנות יין עם קדושת ארץ ישראל. אומר, החומרות כל כך הרבה פחדו, שם ייפול איזה טיפת יין. ייפול, איך אתה משתמש ביין כל השנה כולה?
תשתמש באותה צורה בשנת שמיטה. איך שאתה מתנהג, כך תתנהג בשנת שמיטה. אל תתנהג בחומרות לא נתפסות. יש כאלה אומרים, אתה לא יכול לבשל אסירים, בולעים מפירות שמיטה. אמר הרב, כל החומרות האלה זה פחדים שאין להם מקור בהלכה. אם אתה עושה אותם, אתה בסוף, זה חומרא דעתיא דכולא. לכן הרב היה אומר, תתנהג בזה כמו שאתה מתנהג כל שנה. אני אומר את הדברים האלה כדי שהשנה, אתם שומעים, ברדיו שומעים, באינטרנט, בכל הכלים שומעים, אולי השנה נזכה באמת להתגבר על הקלקול שהיה בשנה בשמיטה שעברה, שאנשים לא לקחו פירות שמיטה והעדיפו פירות מעזה, שהשנה ייקחו פירות ארץ ישראל ולא פירות מעזה ונקיים, והייתה שבת ארץ לכם לאוכלה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא בחוק ישראל להתקבל על תורה הזאת ונאמר, אני רואה חפץ למען צדקו, ידיד תורה ויעביר את גדל ותקדש, אמן רבה. ואלמה ודורה חיותו, ויום ביות מנחותו, ועצמא חותמי, ותראה משיכו. וכי יכולנו ביום אחרי נכון לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קרוב, ויאמרו אמן. ברוך תהיה, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נקרא.